דף י"ג עמוד א', י"ג עמוד א', שורה רביעית מלמעלה. עומר רף רם בר פופה, עומר רב חיסדה, רף רם בר פופה בשם רב חיסדה. קור הוא בא לחלק בין סוגי התעניות. יש שתי סוגים של תעניות. כל תענית, כלשהו משום אבל, התעניות שזה כמו אבל, כגון תשעה באב, י' ג' עמוד א', י' ג' עמוד א', שורה רביעית מלמעלה. עומר רף רם בר פופה, עומר רב חיסדה, כלשהו משום אבל, כל תענית שהסיבה שחכמים גזרו אותה היא משום אבל, כגון תשעה באב. והרי אבל, הדין הוא שבאבל אסור בין בחמים בין לצונן, אז איסור רחיצה של תעניות שחכמים גזרו משום טעמים של אבל, כגון תשעה באב, אז יהיה אסור בזה רחיצה אפילו בצונן. אבל כל משום תענוג, אבל אותם תעניות שחכמים גזרו, שאדם יצער את עצמו כדי לשוב בתשובה, כי כשאדם במצב של שמן תאווית הקסיטה, שהכל טוב, קשה לו להתעורר לתשובה, כשהוא מרגיש קצת לא טוב, אז נזכר שיש ריבונו של עולם. אז חכמים גזרו תעניות כדי שאנשים ירגישו צער. אז כלשהו משום תענוג, אותם תעניות שחכמים גזרו שלא להתענג, כגון תענית ציבור, כשאין גשמים, אז בחמין אסור. איסור רחיצה הוא דווקא חמין, בצונן מותר, כי הרחיצה בצונן היא לא תענוג. אז בכך, רף פעם בר פופה בשם רב חיסדה, חתך בסכין החריפה, בסכין חד, להבדיל בין שני סוגי תעניות לרבנן. כשרבנן רצו רק שאדם יצייר את עצמו, זה רחיצת חמים, היא תענוג, ממנה הוא יסגף את עצמו. אבל רחיצת צונן שהיא לא תענוג, אין בכך איסור. אבל לעומת זאת שחכמים מסרו רחיצה משום אבלות, אז הסיבה היא אבלות. ואבלות אסור אפילו רחיצה שאינה של תענוג. אבל כל זה דווקא בתעניות דרבנן, תעניס דאורייסה. תענית אחת דאורייתא יש של יום כיפורים, שם אין שום הבדלים. אם אסור רחיצה, אז אסור בכל צורה שלא תהיה. אי אפשר להגיד סברות של צונן ושל חם. עוד סברה עלינו לדעת בעניין, יש לנו להוסיף פה סברה אחת. גם כשאמרנו באבלות שזה עניין של להתאבל, והמתאבל אינו רוחץ, ואסרנו עליו להתרחץ בצונן, זה הכל כשעדיין קוראים לזה רחיצה. רחיצה במהותה זה דבר של תענוג, כי זה בא להוריד את מהגוף כל מיני הפרשות שלא נעים להישאר איתם. הרחיצה במהותה זה דבר של תענוג. רק מה? אם עושים במים חמים, אז מתענגים בשעת הרחיצה. אם עושים במים קרים, אז הרחיצה עצמה לא חייבת להיות תענוג, אבל התוצאה היא תענוגתית. התוצאה היא שטוב לו, הוא רחוץ. היה לו קר, אבל היה טוב. כל מה שאנחנו מדברים פה עכשיו, שבשום אבלות אסור אפילו רחיצה בצונן, זה אותו סוג רחיצה של תענוג שדיברנו עליה, שהיא ניקוי הגוף, שזה עצמו, ניקוי הגוף זה סוג של תחושה טובה. אנשים, טוב להם שהם נקיים. אז משום אבלות אסור לו לעשות את ההטבה הזאת לעצמו. הוא מתאבל, הוא לא עוסק עכשיו בטובת עצמו. אבל התעניות שזה עניין של צער, אז היות שהרחיצה עצמה היא לא תחושה של תענוג, אז לא אכפת לנו שינקה את עצמו, כי הוא לא נקרא שהוא מתענג. בכל זאת, יש עוד הבדל אחד. כשהרחיצה היא לא תענוג, אלא היא הצלה. יש מצב שאדם סובל מפצע, הוא סובל משפשפת, הוא סובל מדברים שהרחיצה היא לא רחיצה של ניקיון, היא רחיצה רפואתית. רחיצה במצב שאדם לא יכול לעמוד בו. הרחיצה הזאת לא מגדירים אותה בכלל כפעולת תענוג,
אלא כפעולת רפואה. שימור, אפילו לא, רפואה זה לאו דווקא פעולת ריפוי חוילי, פעולת שימור, אדם שומר על עצמו, זה יהיה מותר אפילו לאבל, כי זה בכלל לא קשור לפעולת הרחיצה. ולכן, למשל, אם ידו מלוכלכת, אפילו ביום כיפור שזה איסור דאורייתא של רחיצה, לא דיבור על רחיצה שמטרתה לסלק תינופת שאי אפשר ל... שהאדם לא יכול להיות שאדם, ידיו מתונפות, הוא לא יכול ככה. זה לא נקרא בכלל הרחיצה, זה סילוק התינופת. מה שנאסר זה רחיצה של תענוג גם אם בצונן. צריכו לזכור את ההגדרה, כי פה אנחנו לומדים משהו דומה אבל שונה. אז כל הרחיצה שאסורה היא רחיצת תענוג, רק אם הוא מבצע את זה בצונן, אז בשעת הרחיצה הוא לא מתענג. ובתעניות, בתעניות של תענוג, של להימנע מתענוג, היות שבפעולת הרחיצה הצוננת אין בה תענוג, מותרת רחיצת התענוג. התענוג הזהיר שהוא מתענג מכך שהוא נקי, לא לזה התכוונו חכמים. אבל כשהאיסור הוא משום אבלות, אז גם התענוג המועט שהוא נקי, אפילו שבשעת הרחיצה אין לו תענוג, אבל התוצאה היא תענוג של נקיות, אסור. מול זה רחיצה שאינה תענוגתית בכלל, אז היא מותרת. אז עכשיו נקרא את הדברים בתוספת ההסבר. אומר רב פרום בר פופ, אומר רב חיסדה, דור טעם תעניות דרבנן. שוב אנחנו מדגישים, בתעניות דרבנן, כי בתעניות דאורייתא אין סברות, אבל בתעניות דרבנן, שרבנן גזרו איסור רחיצה, אז כל שהוא סיבת האיסור משום אבל, כגון תשעה באב, והרי אבל, אסור בן בחמין בן מצונן, אז לפי כך האיסור רחיצה דרבנן יהיה לא לעשות תענוג רחיצתי, אפילו הוא בצונן שבשעת הרחיצה אין תענוג, אבל פעולת הרחיצה היא תענוג, תוצאת הרחיצה היא תענוג. וכל שום משום תענוג, אבל אותם תעניות שחכמים רצו שרק שאדם לא יהיה במצב של מעדן עצמו, או כגון תענית ציבור, דווקא בחמין אסור, בצונן מותר, כי בזמן הרחיצה אין לו תענוג מותר, אף על פי שתוצאת הרחיצה היא גם הנאה, כזאת הנאה חכמים לא הפריעו, חכמים לא אסרו עלינו לישון על מזרון, קפיצים ותענית ציבור. לא אסרו כל תענוג, סוגי תענוגות מסוימת. אז תענוג של חמים אסרו, תענוג של להיות רחוץ לא אסרו. אז אם הוא רוחץ בקרים, בצונן, אין בעיה. אבל זה הדגשנו חזור והדגש. כל זה בדרבנן. אבל בדאורייתא אין שום סברות לחלק. ואף על פי כן, רחיצה שאינה של תענוג כלל, רחיצה שהיא לא לניקיון גופני תענוגתי, אלא רחיצה רפואית, שאדם רוצה לסלק מעצמו ריח לא טוב, אדם רוצה לסלק מעצמו תינופת, אדם רוצה להוציא מעצמו שומנים של זיעה שהוא לא יכול לעמוד בזה. זה בכלל לא יקרה בכלל הרחיצה התענוגתית, וזה מותר. כבר הזכרנו לאותם אנשים שססים להסתמש ביתר הזה תשעת הימים, אז צריך לזכור, היתר הזה נאמר לחצי דקה הראשונה. חצי דקה הראשונה שהוא עומד במקלחת בצונן, זה לשטוף את העודפי הזיעה שהוא לא יכול לעמוד בהם. אחרי חצי דקה מקלחת, הוא כבר לא נמצא במצב שמותר לו להמשיך לעמוד. אף אחד לא התיר לו את הרחיצת התענוג. התיר לו רק את הסרת העודפים החמורים יותר, שאינם בכלל רחיצת תענוג. אבל אחרי שהוא גמר, הוריד אותם, ירד בחצי דקה, בדקה, לא יודע כמה זמן, אבל אחרי שירד לו המצב החמור של הגוף, הניקיון הגוף, זה לא יתירו לו, לא יתירו לו להתנקות בגלל שיש לו עודפי זיעה עצומים. את העודפים יתירו לו להוריד. זה אנשים לפעמים חושבים שמותר להם לעמוד מתחת המקלחת חמש דקות, כי בבני ברק מזיעים. בני ברק מזיעים, אז מותר לך את עודפי בני ברק להוריד. אבל אחרי שהגעת לרמת ירושלים, או לרמת שוויץ, משם ואילך אתה כבר יהודי רגיל, משם ואילך הרחיצה היא נשארה באותו הגדרה, רחיצת תענוג, לא עושים אפילו בצונן בתשעת הימים. אז הגמרא עכשיו מחפשת דיוק במשנתנו, שבתעניות הציבור משום הגשמים
שחכמים רק אסרו תענוג, רחיצת תענוג, יש ראיה שבצונן מותר. מה הראיה? אמר רבי די ברבין, שימו לב. מי אמר? רבי די. רבי די ברבין אמר, אפנון המתנינה, גם במשנתנו כתוב, נועלים את המרחצאות. במרחצאות יש מים חמים? אז רואים שתנא אמר, את המרחצאות נועלים. אבל מים קרים, לרדת בנהר, לרחוץ בנהר בכבוד? למרחץ, אל תיכנס. ככה דייק, מי דייק? רבי אידי, רבי אידי ברבין. תקף אותו אביי, אמר לו אביי, איך אתה רוצה שתנא יכתוב? ויהי בצונן אסור. נניח שתנא שלנו סובר שבצונן אסור, איך אתה רוצה שהוא יכתוב? סוחרים את הנערות מבועלה למסנה? אתה רוצה שתנא יכתוב, סוגרים הנערות? תנא לא יכול לכתוב סוגרים הנערות, מה תכתוב? סוגרים הים התיכון? אז תנא אומר, סוגרים המרחצאות. זה לא ראיה שהוא מתכוון דווקא לחמים. כי אין לו נוסח אחר להביע את איסור הרחיצה. הוא לא יכול עכשיו, שנייה, הוא לא יכול לכתוב נוסח שבו יהיה ברור שהוא מתכוון גם רחיצת קרים אסורה. כותב אסור להיכנס, לבל אסור רחיצה, אסור להתרחץ בבתי מרחץ. כי מה יגיד, אסור לסגור הימים? אין כזה סגנון. לפי כך אומר שואל הבאי, איך רבי די ברבין דייק מהמשנה שנועלים את המרחצאות, דווקא מרחצאות שיש בהם חם, שזה מקום שאמור להיות בו חמים, דווקא מרחצאות שאמור להיות בהם חמים. כך משמע שרחיצת צונן מותרת. שואל אותו אביי, אומר לו אביי, גם אם אסורה רחיצת הצונן, כיצד התנא יכתוב זאת? לסחור את הנערות? מי בא להגן על רב אידי? משאלתו של אביי. אמר רב שישו בא להגן. מי זה רב שישו? בן של מי הוא? רב שישו ברי דרבידי, בני, אם חכם ליבך, ישמח ליבי גם עוני. בא רב שישו להגן על רבידי מפני התקפתה של אביי. אומר רב שישו ברי דרבידי ככה, אבא, רבידי, אוכי קש אלי. משהו מדקדק בלשון המשנה, בלשון התנה, זה לא שהוא רצה שיכתוב סוחרים הנערות. ומכך שתנא לא כתוב סוחרים הנערות אלא מרחצאות, הוא דייק שרחיצת חמים בלבד אסורה בצונן מותרת. לא זאת. אוכי קש יולי מכדת ננוסור ברחיצנו עלי מסמרחות מרחצאות כלום עלי. רבי די דייק הכפל לשון במשנתנו, אומר רב שישה. אתם לא הבנתם מה אבא אמר. תסתכלו טוב במשנה. במשנה בעמוד הקודם כתוב קודם כל אסורים במלאכה וברחיצה, מה ההמשך? נצחה, נתנה צנדת שממתה, ונועלים את המרחצאות. ושואלים, ברחיצה כתוב הרחיצת צונן אסורה כבר, אז מה אתה אומר נועלים את המרחצאות? אפילו בצונן אסור. אלא תנא מסביר, איסור הרחיצה שאמרנו זה נעילת המרחצאות, בעצם כל המוסיף גורע. פה כשתנא הוסיף נעילת המרחצאות אסורה, כוונתו מרחצאות בלבד אסורים, כי איסור רחיצה בסתמה כבר נכתב מקודם, ולולא התוספת של מרחצאות הייתי אוסר גם רחיצת צונן. המרחצאות הן אלו שמצמצמות, כך אמר רב שישו. או אמר רב שישו ברי דרב ידי אבו הוכי קשי לי מכדי הרי תנן אסור ברחיצה, כבר כתוב שאסור ברחיצה. אם כן, ההמשך, נויה לי מסמר חצועס, לא מולי, למה תנא ממשיך, אל עוליו, שמע מינו, מחמין, אוסור מצוינן מותור. אז אחרי שהראשי שקיים מצוות כיבודיו, נשמע את רבי מנשה, מה אתה רוצה לעזור לו? לא הבנתי.
מי הוא? מי הוא זה ואיזה הוא? אולי שטן הכותב לא מתרחצים זה בין בחמין בין בצונן. הדרבה, מי שבא להגיד שבחמין בלבד אסור, היה צריך להיות כתוב, אסורה רחיצה בחמין. קושתך היא קושייה, לא על הבעיה. הדרבה, אתה יכול לשאול את רבידי למה, תשאל את רבידי, אם אסורה כרחיצת חמין, אז תן היה כתוב, אסורים ברחיצת חמין. אז אתה רואה, שלא לאבאי ולא לרבידי היה קשה ככה. למה אני לא יודע. אבל שתיהם לא סברו שתנא חייב לפרט זאת, אלא הוא מספיק שהוא משאיר לנו סימני דרך. ובעצם, בסופו של דבר, בסופו של דבר הקושייה שאתה שאלת רבי מנשה קשה באמת על רבידי. כי אם התנא התכוון להגיד שאסור ברחיצת חמים בלבד, אז למה התנא רמז לנו את זה בדרך עקיפה וארוכה. גם ארוכה וגם עקיפה. במקום לכתוב אסור ברחיצת חמין, אתה כתב אתה אסור ברחיצה. ואז אתה חושב גם קרים גם חמים. הלך התנא אחרי כמה מילים והוסיף נועלים את המרחצאות. נועלים את המרחצאות, עוד שלוש מילים. ומתוך זה אתה מבין שדווקא מרחצאות של חמין. כבר לא היה יותר טוב להוסיף מילה אחת, רחיצת חמין? אחרי המילה רחיצת להוסיף חמין, קושייה שלך, היפך. ולכן, היות שיש הרבה קושיות שצריכים פירוש רשי וטייספס, כדי להסביר בדיוק מה הקושייה, אז לא תמיד אני יכול לענות על שאלות. הפרחת השאלה לחלל העולם, נגד הבעיה, והתברר בעצם שאתה שואל הפוך. נגד רבידי. אז כל הפירוש רשי וטיסס לקושיות הללו הוא ארוך. אבל איך שלא אנחנו רואים ככה, התנא היה לו נוסחאות קבועות במשנה, אסורים ברחיצה, נהיה שיחת אנחנו רוצים, התנא לא נכנס, לא שינה את הנוסחאות וכתב אסורים בחמין או לא בחמין, כי יש שרקוח תזכה למצוות, כי יש תשעה באב שבהם אסורים ברחיצה, שיחה, גם רחיצה צונן. אז התנא משאיר את המתכונת הכללית, הרגילה, שהיא סותמת, לא כותבת חם וקר, משאיר אותה על מכונה, באותם מקומות שאתה לא רוצה להגיד שרק חמים אסור, בצונן מותר, אז אתה לא מוסיף תוספת מיוחדת. כי כל המשניות היו נשנו בעל פה, וכמה שיכלו ליצור דפוסי משנה קבועים, היו עושים דפוסי משנה קבועים. שאסורים ברחיצה עשרה, אז נעד על תשמיש המיטה, שזה ילך שוטף. ההבדלים בין מקום למקום היו מובלטים בתוספות. אמרת הגמור אלי ממסייע לנביר היה שרק בצוינן, שרק בחמין אסור, בצוינן מותר. כל חי וטבילויס טויב לין כדרכון. התנא הזה סובר טבילו בזמן או מצוו, מי שטובל בזמן שמותר לו לטבול מיד, אחד נטמע ערב שמש, הוא טובל בערב, אחד נטמע טובל לפני השקיע, אחד נטמע טומאת שבעה, הוא יכול להתאר מיד שהוא נטער, נידה, זווה, כל אחד בזמנו. כבול חי וטביל לא הסטיבלין כדרכון, מתי שזה יוצא כתבילה בזמנה מצווה, ואין בן תהי שבאוב, שזה אמנם דרבנן אבל חמור, בין בימי הכיפורים שזה דהורה, זה מותר לטבול. מדייק את הגמרא במאי, שאמרתם שמותר לטבול, אילמה בחמין, מותר לטבול בחמין, תבילה בחמין מאיקה, האם יש כזה דבר תבילה בחמין? והגוין מוחק פה את המילה שהוא בינינו, כי רשי ותוספות תורכים להסביר שהבעיה של חמים זה שאובים. הסימן שבגרסת הגמרא לא היה כתוב שאובי נינו. זה פירוש מתוך דברי רשי שהוכנס לתוך דברי הגמרא.
הרי בור התבילה צריך להיות בתוך אדמה, אסור שיהיה בתוך כלי. אנחנו עושים בורות תבילה בתוך בניין שהוא מחובר לאדמה. האפשרות להסיק מתחתיו הסק היא לא מציאותית, מכיוון שזה צריך להיות בור בבניין. אז איך תעשה? תעשה את החדר אש, כל המקומות שמסיקים מתחת, הצריך שהרצפה תהיה רצפה שדרכה יכול לעבור החום. אבל אם אתה בונה, צריך להיות שזה בתוך בניין, מה תעשה? קומה מתחת, תעשה את התנור שיחמם את התקרה למעלה. אי אפשר לחמם 40 סאה ככה. אז האפשרות לחמם את 40 סאה, אנחנו בזמננו מכניסים גוף חימום. פעם היו עושים דודים גדולים ושופכים את המים בפנים. אז המים מגיעים מתוך דוד, מים שאובים. מים שאובים זה לא יכול להיות מקווה. תנסה 40 סאה ברזל חם, תנסה. תנסה. גוף חימום אתה מתכוון? איזה צד? לא הבנתי. אני, אתה יודע מה, לא מכיר כל שיטות החימום, בכל זאת אתה צודק, השתכנעתי. לא יודע מה מדובר. אתה אומר שיכולו לעשות את זה לפני 2000 שנה, מה שאתה אמרת לי עכשיו? כן או לא? לא היית, אז גם אני לא. תכלס, אבוי סי, נו, בקיצר, נו, אני עכשיו לא מחפשתי עצות איך מחמם את המקווה האזורית. אי אפשר לחמם את המים. כתוב שהיו מכניסים ברזלים, ביום כיפורים מכניסים קצת ברזלים חמים, קצת לקרר את החום, אבל אי אפשר להכניס ברזלים חמים לתוך מים, עד שהמים יתחממו, אתה צריך לחמם את הברזל בפי כמה וכמה כמויות אש, וזה יתקרר לך בדקה. בקיצור, צריך לעבור מים רותחים דרך דוד, זה מים שאובים, אז ודאי שלא מדובר בטבילה בחמים, עד כדי כך שיש סעיף בשולחן ערוך לא טובלים בחמים, היתר בזמננו לטבול בחמים הוא יותר דחוק. בשולחן ערוך, אני רוצה, יש כמה דברים שאני מאוד רוצה לראות את אלו שמכריזים כל הזמן שהם עושים רק כמו המחבר. יש דברים שאני רוצה לראות אותם, תסתכל בסעיף ד' מה מותר לקנח, בנייר אסור לקנח. יש כמה דברים, אני רוצה לראות אותם טובלים בקרים. בכל אופן, הלכה, לטבול בקרים, יש אפילו גזרה. לא לטבול בחמים. אבל לא, נמשיך הלאה לענייננו. אנחנו חייבים את הרצף בלי העזרה השוטפת מהצד. כל חי וטבי לויס, טויב לינק, דרקון, בן ביתי שבו, בן בימי הכיפורים. אז מותר להם לטבול. איזה טבילה? בחמין? הרי טבילה בחמין לא שייך, כי זה יהיה שיעובין. אלא לאו, שמותר להם לטבול בצונן. אז מה השמע? שרק חי וטבי לויס אין. והנה שכין אלו, אז רואים שאסור טבילה, אפילו בצונן, רק המותרים מותר להם בצונן. אז למה מסייע עלי? זה מסייע לאביי. קושיה עליו שהוא יתיר. סליחה, על כל אותם שהוא משום אבל, תשעה באב שזה משום אבל, יום הכיפורים שזה דאורייסה, אז יום הכיפורים שזה דאורייסה, אז אין שום סברה לחלק, כמו שהקדמנו. כל הסברות לחלק בין צוינן לחם, זה בצומות דרבונון. ואמרנו שבתשעה באב, שזה צום של אבל, אז אסור אפילו בצונן, ורק כחייבי טבילות יהיה מותר בצונן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. עכשיו נסכם. רב חסדאי אמר, רבידי בר אבן בשם רב חסדאי אמר, שטבילת צונן אסורה בתשעה באב, רק בשאר צומות מותרת טבילת צונן. ורוצים לחזק את דבריו מכך שחייבי טבילות מותרים לטבול בצונן, כפי שדייקנו. מותר להם לטבול בתשעה באב, מסתבר רק שבצונן, כי אין חמים. אז רואים שאחרים שאינם חייבי טבילות אסורים אפילו בצונן. אמר רב חונה בר קטינה, לא, מה שכתוב שמותר להם לטבול אפילו בחמין. היי, שאלת אותי איפה יש חמין? לא נצרכו אלו לחמי טבריו. לא נצרכו אלו לחמי טבריו. יש מעיינות חמים? הם יוצאים בנביאה כשהם חמים. הם יכולים לצאת לתוך גומה
לתוך בור, אתה תטבול בתוכו. אז כל חייבי טבילות אסורים, אפילו אם מותרים, אפילו אם בתשעה באב מותר להתרחץ במים קרים, אבל בחמי טבריה אסור. חייבי טבילות יהיה מותר להם אפילו במים חמים של חמי טבריה. יוחי שואל את הגמרא, אם באנו להתיר טבילה במים חמים? יוחי יהי מסיף אמר בחנין הסגן הכהנים, כדאי הוא בית אלוקינו לאבד עליו טבילה פעם אחת בשנה. הוא אומר לו, את חייבי טבילות? יפה מאוד, פעם בשנה בשביל בית המקדש תוותר על הטבילה שלך, תמתין יום אחד, כדאי הוא בית אלוקינו כדי לאבד עליו טבילה פעם אחת בשנה. תאבד טבילה פעם אחת, היא אמרת. אז עכשיו לכאורה יוצא ככה, אם אתה אומר שבעצם בצונן מותר לטבול לכולם, כולם יכולים לרחוץ בצונן, וחייבי טבילות התארנו להם אפילו טבילה בחמי טבריה, ובחנין הסגן הכהנים חולק. בחנין הסגן הכהנים אומר, אל תתרחצו בחמי טבריה, אבל סתם במים קרים מותר לכל אחד, אז ודאי שגם חייבי טבילות יהיה מותר להם. אז איך הבחנין הסגן הכהנים משתמש במילה הזאת, כדאי להם לאבד יום אחד? לא מאבדים שום דבר, תרחצו בקרים, תטבלו בקרים. היה צריך להיות כתוב, אמר בחנין הסגן הכהנים, כדאי הוא בית אלוקינו כדי לאבד עליו פעם אחת בשנה טבילת חמין, אבל לא לאבד יום. והיא אמרת בצונן מותר, רחץ בצונן. אמר פופה בסר דו לשכח צונן, מי שגר בחמי טבריה, שם אף אחד לא יודע לרחוץ במים קרים. אין מים קרים. הבלן לא שם מים קרים, מים קרים יותר יקר ממים חמים. מאיפה יש לבלן להשיג מים קרים? בשביל מי הוא יעבוד קשה? אף אחד לא ישלם לו על זה. במקווה שהמים קרים יותר זולים, אז הבלן שם גם מים קרים. עושה בחשבון שיכול להיות שיהיה כאילו שלא יתרחצו לו בחמים, יעלה לו יותר זול. הוא לא מביא בחשבון שאחרי שטובלים בקרים הולכים למקלחת 5 דקות בחמים. בכל אופן, אבל בטבריו, לא היה מצוי מים קרים, היה רק מים חמים. אומר בן אדם, רבי, אני רוצה לטבול, אומרים לו, אסור. אסור לטבול בחמים. הוא אומר, אז מה יהיה? להפסיד טבילה? אמר רב חנין הסגן הכהנים, כדאי הוא בית אלוקינו לאבד עליו טבילה פעם אחת בשנה. תראה מה אומרת הגמרא כשאמרו אסור במלאכה. יש ברייתא שבאה לפרט את האיסורים. כשאמרו אסור במלאכה לא אמרו אלא ביום, אבל בלילה מותר. דומה בן אדם שיש שבות לגמרי בתענית ציבור, אומר רש"י, בלילה מותר. אומר רש"י, משמע שאפילו בליל תשעה באב יהיה מותר במלאכה, אבל אין מפרסמים הדבר, אומר רש"י, לא לגלות את זה, רק לומדי הדף היומי ידעו את זה, אבל ככה לא לגלות. וכשאמרו אסור בעניינת הסנדל, זאת אומרת המשנה פה אומרת כמה היתרים, קודם כל היתר עבודה בלילה, היתר סנדל, לא אמרו אלא בעיר איסור סנדל, אבל בדרך מותר. רק כיצד יוצא לדרך נועל, נכנס לעיר חולץ, הוא הולך עם הסנדלים בידיים, מגיע לדרכים הבלתי מסודרות, שם הוא לובש את הנעליים, אחרת תיכנס לו כל מיני חרולים וכל מיני דברים קוצים וברקנים. וכשאמרו אסור ברחיצה, לא אמרו אלא כל גופו, אבל פניו ידיו ורגליו מותר. וכן אתה מוצא במנודה ואבל. הגמרא הבינה שכן אתה מוצא במנודה ואבל, שהם כולם נוהג בהם אותו דבר. שלושת היתרים שאמרנו, עבודת לילה, מנהלים בדרך, ורחיצת פניו ידיו ורגליו, שלושת הדברים הללו נוהגים גם במנודה ואבל. מה אליו? כך הבינה הגמרא, שמה שאתה אמרנו, מוצא במנודה ואבל, זה בשלושת היתרים. גם היתרי עבודה, גם היתרי מנעל וגם היתרי רחיצה. וממי? ממי לבוא נתמקד ביתר הרחיצתי שהוא נוהג גם באבל. במה הסכינן? אילה מבחמין, אם אתה אומר שיתרנו לו לרחוץ בחמין, פניו ידיו ורגליו מישורי, האם מותר רחיצת ידיו ורגליו בחמין? ואמר רב ששת, אבל אסור לו שיט אצבעו בחמין.
אז חמים ודאי שאסור אפילו פניו וידיו ורגליו, אלא לב, כשיתרנו לאבל רחיצת פניו וידיו ורגליו, זה בצונן, רואים שכל גופו אסור, שוב יש הוכחה שאבל אסור ברחיצת צונן, כל גופו. אומרת הגמרא, לא, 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 לעולם בחמין, איתרנו לו אפילו בחמין, עד יקוקה שלך וכן אתה אומר מוצא במנודה באבל, והרי למנודה באבל אסור רחיצת חמים אפילו ידיו, השאור הקוי, שאמרנו לכם אתה מוצא במנודה באבל לגבי שתי היתרים אחרים, היתרי עבודה, היתרי מנעל, אבל לגבי היתרי רחיצה, שעוני האבל מכולם, הם הותרו פניו ודיו ורגליו בחמים, וכל גופו בצונן, ואבל אסור פניו ודיו ורגליו בחמים. אבל ייתכן שגופו בצונן מותר, אז זה נוכחה. תוש מעד אומר רבה בו הכהן, שמר רבי יסי הכהן, מעשה ומת, ובנם של רבי יסי בן רבי חנינו אחמון אל אצלן, ורחץ בצונן כל שבעה. אז רואים שאבל מותר בחיצת צונן. עונה הגמרא, אוסו כשתחפו אבליו, הווה. היה לו שם הרבה, היה לו אבל אחרי אבל, הוא לא הספיק להיות רחוץ, אז יתירו לו. ותעניה, תחפו אבליו, וזה אחר זה. אז למשל, אם יחביץ שערו, הוא כבר השערות שלו ארוכות, רוצה, איך הוא רוצה לספר רחמנא ליצלן, שוב לא יכול. מקל בתר, אז אסור לו תספורת ממש. תספורת אמיתית אסורה לו, אבל הוא יכול קצת לגזור, הוא יכול. אבל לא תספורת אמיתית, דרך חתיכה ולא דרך גילוח. זה נקרא מקל בתר. חותך קצת. הוא מחבס כסותו במים, אף על פי שיש לו איסור לחבס בגדים, יהיה מותר לו. דווקא במים, אמר רב חיסדה בתר, אבל לא במספריים, במים בלבד, ולא בנסר ולא בחול, שזה היה אמצעי השפשוף והרחיצה של אז. אז פה יש מקום להתבונן, הוא רחץ בצונן כמה? כל שבעה. מה היה היתר? תפוע ולאו. נו, אז אחרי רחיצה אחת, שלום על ישראל. אז צריך לומר, שהיה צריך, הוא היה צריך רחיצת חמים כדי להוריד, כמו שצריך. בתוך שבעה, אבל יש פה נפה לישון, כל שבעה. צריך לומר, שרחיצת חמים אחת הייתה באמת פותרת את הבעיה. אבל רחיצת חמים לא, כמו שלפעמים אדם, אם הוא לא מטפל ברגל יום אחד, יש לו אזעקת חירום וגרד לו מאוד ברגל. אז אם הוא ירחוץ כמו שצריך, במים חמים ובסבון, אז יפסיק לגרד לו. אבל אם לא יהיה לו את האמצעים, אז הוא פחות שם את זה בצוינן, הוא רוחץ בצוינן, זה ירגיע אותו לזמן מה, אבל זה לא רחיצה מוחלטת. לכן אפשר לומר שגם היה, גם אם, אולי, אם לא, היות שהוא לא רחץ במשך זמן, אז אחרי זה כבר יוכל לרחוץ בצונן כל זמן עד שאפסיק לו הצורך. ורשי באמת גורס, כדי לפתור את הבעיה הזאת, רחץ בצונן בתוך שבעה. אז לפי רש"י התירו לו פעם אחת רחיצה, אבל לא יותר מפעם אחת. אומרת הגמור הלאה, אומר רובה, אבל מותר לרחוץ בצונן כל שבעה? רובה חולק על רב חסדא, ומתיר לרחוץ אפילו כל שבעה. מה הראיה? מדדה בריסרו וחמבו, מותר לו לרחוץ בשר? מותר להביא לשתות יין? מותר רק לעונן אסור. אם מותר לו, איזה תענוג, יכול לאכול פיצה, יכול. איזה תענוג. אז רואים שגם תענוג יתירו. רק רחיצת חמים, זה התענוג היתר שאותו לא יתרנו. ככה סובר רובה. אז עכשיו הגמרא מביאה את כל אותם דברים שרצינו להביא ראיות, סייעתא. ושימו לב, מה קורה פה? כל העמוד הזה הלך לפי הסברה שאבל אסור רחיצת צונן. רובה בא ואומר, רחיצת צונן כפי שאמרנו בשעת הרחיצה, אין תענוג. אלא מה יש? התענוג קטן שהוא רחוץ. את התענוג הקטן שהוא רחוץ יש לו עוד הרבה תענוגות אחרות. וחכמים לא אסרו עליו, בשר ויין לא אסרו. אז עכשיו את כל הראיות שהבאנו מקודם לסייעתא, שאבל אסור ברחיצת
צונן, עכשיו הגמרא מביאה, כי התקפת על רובש היתיר, להבל רחיצת צונן, מי טבעי, מי טבעי. מי טבעי, אין הבוגרת רשאה לנבל את עצמה בימי אבל אביה, היות שהיא צריכה להינשא. היא צריכה לשמור על עצמה בצורה כזאת שאנשים לא ימסו בה, הם יראו אותה פעם אחת במצב של ניבול. אז אין הבוגרת רשאה לנבל את עצמו בימי אבל אביה. תוספות אומר שאם היא רוצה היא מותר, הכוונה שהיא לא חייבת. חכמים לא חייבו אותה להיות במצב של ניבול, אבל אם היא רוצה מותר לה, לא אסרנו עליה. ככה תוספות לומד פה, שמה שכתוב אין רשו, לא הכוונה שאסור לה, אם היא מאוד רוצה, חכמים לא אסרו על אישה להיות במצב כזה שלא יקפצו עליה. לא כתוב שאסרו עליה להיות במצב כזה. ככה תוספות סובר, אז מה? משמע מפה, הון הערה, רשעה. אז מה הכוונה לנבל? מה אליו? ברחיצה. הכוונה היא שלנערה אסור לרחוץ. במה? איזה רחיצה אסורה? היא למי בחמין הם בוגרת רשעה, ואמר הופכי דבל אסור להשיט את זה בו בחמין. אז שאמרנו שבוגרת מותר, בקיצור, נתחיל ככה. אנחנו אמרנו שבוגרת, להיות הצורך שלה להינשא, מקל עליה כולה, בענייני אבלות. מה הכולה? היא לא צריכה להיות מצב של ניבול. מה הכוונה ניבול? אם נגיד שניבול הכוונה היא שמותר לה להתרחץ, אז מה שבננערה, זאת אומרת מי שלא הגיע לשידוכים אסור לה להתרחץ. עכשיו בוא נתבונן, הייתכן שיתרנו לזאת שעומדת בשידוכים רחיצת חמין? לא ייתכן? כי הרי אמרנו שאסור לו אפילו אצבעו, משמע שזה דבר חמור. נכון שאפשר להחלק ולהגיד שהוא דיבר, אבל אסור להשיט אצבעו בבל רגיל, ולא באישה שבשידוכים. אבל פה משמע מהלשון, חומרת הלשון, שאין אבל רשאי להכניס אצבעו בחמין, משמע שאפילו לבשידוכים, אפילו צורך שידוכים, לא נתיר כזה דבר. משמע שאפילו לצורך שידוכים, לא נתיר כזאת פעולה, חמורה של רחיצת חמין, וכיוון שלא נתיר פעולה חמורה של רחיצת חמין, אז מה איתרנו? איתרנו צונן. למי איתרנו צונן? לזאת שבמצב של שידוכים. אבל מי שאינו בשידוכים, אפילו צונן אסרנו. שוב, יש פה היתר מיוחד לזאת שבשידוכים. אם היתר התכוון לנושא של רחיצה, לא ייתכן שאיתרנו לרחיצת חמין, לא מסתבר שאיתרנו לרחיצת חמין. אז באחר שיתרנו לצונן, משמע שמי שאין לו את היתר המיוחד של שידוכים, אפילו צונן אסור, קושייה על רובה שאומר שאבל מותר בצונן. ואמר, ואמר רב חסדא אבל אסור להושיט את זה בחמין אלא לאו. בהכרח שבצונן, אז הוכחנו שאסור רחיצת צונן, עונה הגמרא, לא, מה שאמרנו, צונן מותר לבנקו, וחמין אסור לבנקו. כל היתר המיוחד שקיבלה העומדת בענייני שידוכים, היא קיבלה היתר, הכיחו לו פירקוס, התירו לה את ההתייפות, התירו לה, אבל לא יותר מזה. מה אתה שואל? לא יודע. הלאה. מי חולק על מי? לא מצליח להבין, שאלות קצרות, ברורות, מה השאלה, איזה שאלה על מי? על רובה, כן. זה מוסכם. זה מוסכם. מה השאלה הלאה? מה אתה שואל?
נו. מוסכם, זה מראה מוסכמת. זה בערך מה שהוא אומר. זה אמירה מוסכמת, אמירה שמוסכמת, יכולה להיות מוזכרת בשם כך, בשם כך. אנחנו הדגשנו מקודם במוד א' שהרב שיש היה בן של רב אידי. פה בצד הם אספו כל מיני ליקוטי רשי שמסביר המילה אבא, שפעם אבא כוונה לרב, פעם אבא כוונה לבן אדם זה, ופעם אבא כוונה היא לחבר. שלוש הסברים למילה אבא שנתקבצו בשלוש מקומות שונים בשס, ואני חושב שפה היה יותר נוח להגיד שהוא היה בן שלו באמת, למרות שהיה מקום להגיד שזה רב שישו ברי דרבידי, ולא כתוב רב שישו ברי דרבידי ברבין, אבל במקום להביא שלוש פירושים למילה אבא, שכל פירוש הוא שונה, כי פעם התכוונו לרב, פעם התכוונו, זאת אומרת, התכוונו לאדם מסוים שכינו אותו אבא, פעם אבא זה היה כינוי של לאדם מבוגר, פעם אבא כינוי לאדם חבר, אבל פה לכאורה כינוי אבא היה אבא. או, לא היה צורך להביא את כל זה. ממשיכה הגמרא, הלאה. למה מסייע לי? נביא ראיה לרובה שמותרת רחיצת צונן, אמר רבא הכהן, משום רבי יוסי הכהן, מסיים בן תבנם של רבי יוסי ברב חנין, רחץ בצונן כל שבעה. אז רואים שמותרת רחיצת צונן, אפילו באבלות, אומרי אוסם בשתחפו אבליו זה בזה, זה אחר זה, שהרי כתוב מתו בניו, זה היה אחד אחרי השני דתן, התחפו אבליו זה אחר זה, החביץ הרומק אל ביתר, מחבס כסותו במים. ושוב מוסיפה גמרא שכל היתר של תער ומים, אמר רב חיסדא בתער בלבד אבל לא במספריים, במים ולא בנסר וחול, ולא באוהל. אוהל זה שוב סוג של סבון. אז איתרנו לו את המינימום, תספורת מינימלית ותכבוסת מינימלית. אי כדי אמרי נוסח אחרי אמרו ואבל אסור בצונן כל שבעה. אי כדי אמרי שרוב הצטרף לדעתו של רב חיסדא בתחילת העמוד, שרבידי ברבן בשם רב חיסדא, שאבל אסור בצונן כל שבעה, מה ישנו מבשר ויין? מה זה שונה מבשר ויין שמותרים? אוסום לפקוחי פח דהו דהוביד לי, הוא דהוביד. זאת אומרת, יש דברים שאדם עושה לא כתענוג, אלא לצורך. אז כבר חתכנו את ההבדל הזה לגבי רחיצה, הרחנו, כאן מספיק. יש דברים שהדבר הוא לא תענוגתי, אלא הוא צורך. יש אדם ששם את הסוכר בתה כדי להיות ערני, הוא לא נזהר מספיק מהסוכר. יש מצב שאדם שם את הסוכר בתה כי הוא צריך לשתות והוא לא יכול לשתות, לא רגיל לשתות, הגוף שלו מואס, אז הוא צריך קצת למתק כדי להוסיף. ויש אחד ששותה את הסוכר כי הוא אוהב מתוק. אז את אומר רובה, יש דברים שזה בא להרגיע את הבן אדם. ולעומת זאת הרחיצה היא נשארת תענוגתית אפילו בצונן. ואבל אסור בכך. למה מסייע לי, אין הבוגר, אז שוב עוברת הגמרא ראיה, אין הבוגרת רשעה למבל עצמה. והגמרא הבינה שהכוונה היא אין הבוגרת רשעה להיות בלתי רחוצה. מותר לה לרחוץ, אז מה נערה רשעה, עדיין שמותר לה להיות בלתי רחוצה, ועל איזה סוג רחיצה יתרנו לבוגרת? במה ילים מבחמין, אין הבוגרת רשעה? אתה אומר שמותר לבוגרת, ואמר רב חיסדא אמר, אבל אסור להושיט את זה בו בחמין, ולא ייתכן, לא מסתבר שיתרנו רחיצת חמין בגלל שהיא בשידוכין, אלא לב, יתרנו לבוגרת בצונן, ואז שאינה בוגרת אפילו צונן אסורה. ראיה לדברי רוב ובאי כדאמרה שהוא עושה רחיצת צונן באבל כמו אבידי ברבין, בשם רב חיסדא. אומרת הגמרא, לא, הכיחול הוא פירקוס, רחיצה בצונן ייתכן שמותר גם למי שנערה, אבל הכיחול והפירקוס לא מתאים שהאבל יהיה מפורקס. אבל אם היא ושידוכין היא בבוי גרס, אז היא תישב גם באבלות, היא תשמור על צורה מכובדת כדי שלא יהיה איזשהו פספוס. אומר רב חיסדא, זאת אומרת אבל אסור בתכבויסס כל שיבו. מזה שאמרנו כחול ופרקוס, אז זו הדין תכבוסת, שזה מין התייפות.
והלכתה אומרת הגמרא ולסור לקרוץ כל גופו בן חמין בצונן כל שבעה, אבל פניו עדיו רגליו רק בחמין אסור בצונן מותר, אבל אסוך שזה הפעולה תניגותית אפילו כל שהוא אסור, אבל אם לעבר את הזוהמה, אם היו עושים את השיחה כדי להצליח להוריד איזה משהו קטם שומני ושומן, יש חומצה בסיס, יש דברים שצריכים לפעמים לסוך כדי לפרק, מותר. נתר שואל, שתי דברים, כתוב זה שתי דברים, שני דברים, שניהם אסורים, גם לחבס וגם ללבוש מחובס. כך הם דומני, זה גם אסור. לא, זה פעולה נעתית שבן אדם מסדר את עצמו, מתארגן. צלותא דתעניתא, התוספת שאנחנו מוסיפים בתפילה בתענית, תפילת התענית, התוספת, מה שנקרא אצלנו בקצרה ענינו, איך הם מתקרינן, איפה אנחנו מזכירים את זה? עד ברי לקח אותו ויצא איתו ללכת, רב יהודה לרב יצחק ברי, רב יהודה עם רב יצחק הבן שלו. הרבה פעמים יש עד ברי ולא מובן מי מדביר למי, הראשון מדביר את השני, החשוב הוא הראשון. ככה אנחנו רואים שרב יהודה לקח את, הבן, את רב יצחק בנו ודרש, נתן לבן שלו לדרוש במקומו כנראה בשמו, יחיד שקיבל עליו תענית מתפלל של תענית, וכאן אומרה בן גויל לרויף, איפה שאנחנו אומרים שליח ציבור אומר שם, אנחנו יחיד אומרים בשומע תפילה, בואו נראה איך זה הולך פה בגמרה. אז הוא הביא ברייתא, הוא דרש שהיחיד אומר את זה בן גויל לרופא, מסקיף לו רב יצחוק, יש גורסים רב יוסף, וכי יחיד קובע ברכה לעצמו, מילך חזן יכול להגיד שם עונה למו בצרה, אבל מה יחיד? אלא מה רב יצחוק בשומע תפילה באמצע הברכה בלי חתימה, כי הרי יחיד אינו קובע תפילה לעצמו, וכן אמר רב ששת בשומע תפילה. אז יש פה שתי דעות, האם הוא אומר את זה כברכה נפרדת לפני רפואינו, או כתוספת לשומע תפילה. מיתי ואין בן יחיד לציבור, אלא שזה מתפלל 18 וזה מתפלל 19, ומה יחיד ומה ציבור? מה הכוונה? אילם יחיד ממש וציבור, הכוונה שליח ציבור, היינו 19, 24 אבו. הרי יש תוספת של 6 ברכות שאנחנו מוסיפים על ה-18. בשעת התענית, שליח ציבור מוסיף עוד 6 ברכות שיבוארו לאלן. זה נקרא 24, בעצם זה 25, כי ה-18 הם כבר 19, אבל נקרא שמוסיפים על ה-18 עוד 6. אז אם הכוונה היא להבדיל בין היחיד לבין החזן, החזן בחזרת השץ מוסיף עוד 6 ברכות, אז הוא אומר 18, אומר 24. אז איך אתה אומר שההבדל בין יחיד לציבור הוא 18 או 19? אלא לה, ובין הגמרא אוכי קומה, אין בין יחיד שקיבל עליו תענית יחיד ליחיד שקיבל עליו תענית ציבור, אלא זה נתפל 18, נתפל 19. זאת אומרת, היחיד שקיבל על עצמו תענית ציבור הוא מוסיף את תענינו כברכה בפני עצמה, והיא הברכה ה-19, ה-20 כבר, אבל לא משנה, היא הברכה הנוספת. שמע מינה שיחיד קובע ברכה לעצמו, היחיד שקיבל על עצמו תענית יחיד לא יכול לקבוע ברכה לעצמו, אז הוא מתפעל 18 רגיד, אבל היחיד שקיבל על עצמו תענית ציבור אומר ענינו כברכה בפני עצמה לפני רפואינו, אז רואים שהוא קובע ברכה לעצמו. אומרת הגמרא לא, לא אילו מי מלוך שליח ציבור, מדובר פה התחרות יחיד מול השליח ציבור, היידו קוקה שלך שליח ציבור 24 מצלה, שליח ציבור אומר 24 ברכות. ואתה אומר, לא, מתי אומרים 24? מתי יוסיפו עוד 6 בחזרת השץ בתענית ציבור בג' תעניות? הוסיפו את זה בתעניות הנוספות. אבל בג' תעניות הראשונות, דלק 24. אז ככה, אנחנו מוסיפים 13. 3 ו-3 ו-7. 3 ראשונות הכי קלות, 3 שניות ועוד 7. השבע הכי חמורות, השלוש הראשונות הכי קלות, והשאלה, השלוש האמצעיות, שהן כבר יותר חמורות. אז ככה, זה ברור שבשבע האחרונות יש כבר 24 ברכות. הגמרא עכשיו רוצה לומר שבשלוש הראשונות אין.
ואמרנו, מה ההבדל בין שליח ציבור לבין יחיד? שליח ציבור מוסיף ברכה 19, והיחיד מוסיף את זה כתוספת בענינו של שומע תפילה. אם ככה, איפה 24? בשלושה הראשונות אין 24, דלק 24, שואלת הגמרא, ולא, ואוקטוני, הרי כתוב, או אין בן קטוני, כתוב שאין בין השלוש ראשונות, אין בין שלוש ראשונות של השלוש אמצעיות, אלא ההבדלים הקטנים, ההבדלים הללו, שבאילו מותרים עשיית מלאכה, באילו אסורים עשיית מלאכה, אז משמע שאול לעניין חב דלד, זה וזה שווין. אז השווינו את הראשונות לאמצעיות, ופשוט קיית לגמרא שגם האמצעיות יש 24. ואם כתוב שאין בין האמצעיות לראשונות, אלא היא נשיאת מלאכה, אז משמע שגם בראשונות יש 24. עונה הגמרא, טונה ושיער, יש עוד הבדלים בין שלוש ראשונות לשלוש אחרונות חוץ מעשיית מלאכה. מהי שיער? די שיער, הכלל הוא שאם התנא משאיר, לא כותב את הכל, אז הוא משאיר יותר מדבר אחד. אז קודם כל לא ידוע לנו הבדל נוסף שיכול להיות. עשיית מלאכה, כתוב. ההבדל בין שלוש ראשונות לאמצעיות. מה ההבדל הנוסף שיכול להיות שתנא לא הזכיר? החוב ד'. האם יש עוד תוספת ברכות בשלוש אמצעיות שהן בראשונות? נו, אבל זה לבד התנא לא משמיט. אין כזה דבר שתנא ישמיט אחד. ותו, עוד סיבה שלא ייתכן, והוא אין בן קטוני. כשתנא אומר אין בן זה לזה, אתה לא יכול להגיד שיש דברים נעלמים. הוא אמר אין בין אלא. לפעמים אתה אומר שבין זה לזה יש הבדל. אתה יכול להגיד שיש עוד הבדלים, הוא לא ספר את כולם. אבל כשהוא אומר אין בין, אז הוא לא רק אומר מה ההבדל, הוא אומר גם שהבדלים אחרים אינם. שימו למה שקרה. אנחנו מסתפקים ואומרים ענינו כברכה בפני עצמה יחיד, או שומר את זה בשומע תפילה. מצאנו שעמדנו יחיד מול חזן. החזן אומר ברכה נוספת והיחיד לא. זה לכאורה ברור. שהיחיד לא קובע ברכה לעצמו. ככה לכאורה. אומרת הגמרא, לא ייתכן. כי הרי שליח ציבור, הוא לא אומר 19. שליח ציבור, בזמן שיש תענית ציבור, שליח ציבור אומר 24. אז כשאמרנו יחיד מול שליח ציבור, ששליח ציבור אומר 19, לא התכוונו להגיד לשליח ציבור מול היחיד שמתפלל. כי יש תמיד 24 תפילות בכל התעניות. אז מה הכוונה יחיד מול ציבור? שתיהם מדברים ביחדים. חכה שיחיד שקיבל על עצמו תענית ציבור, יש יחיד שקיבל עליו תענית יחיד. כי אם קיבל על עצמו תענית יחיד, אומר את זה בשומע תפילה. קיבל על עצמו, יחיד שקיבל על עצמו תענית ציבור, אומר זאת ב-19. דהיינו כברכה בפני עצמה, לפני רפואינו. אז בכך הוכחנו שהיחיד קובע ברכה לעצמו. זה הכל בגלל שאי אפשר להעמיד את היחיד מול שליח ציבור, כי שליח ציבור תמיד יש לו 24. אבל אם נגיד שבשלוש הראשונות אין 24, אז אפשר להעמיד שוב פעם את היחיד מול השליח ציבור שזה 18 וזה 19, ואז הפוך, יש ראיה הפוכה. אז זה, אם יש בשלוש הראשונות 24, אז היחיד הוא לא מול השליח ציבור, אלא זה יחיד מול יחיד, ואז כתוב שהיחיד שקיבל תענית ציבור הוסיף ברכה לעצמו. הראיה היא שהוא קובע ברכה לעצמו. אם בשלוש הראשונות אין 24, אז מעמידים באמת את היחיד מול השליח ציבור, והשליח ציבור הוסיף ברכה לעצמו והיחיד לא. אז הראיה תהיה שהוא לא קובע ברכה לעצמו. שמים לו החשבון, הדבר והיפוכו. בואו נמקד את זה בקצרה יותר. לנו יש לשון. כתוב, אין בין יחיד לציבור, אלא שהיחיד 18 והציבור 19. אם אני מעמיד את החזן מול היחיד, ואני אומר החזן עושה ברכה לעצמו, כמו שאנחנו היום בתענית, החזן אומר, איפה אומר ענינו? בפני עצמו, 19. ואנחנו עושים 18 רגיל. בשומע התפילה מוסיפים תוספת של תחינות. אבל לא חותמים, לא ברכה. אז אם באמת מצליחים להעמיד את החזן מול היחיד, אז כתוב פה שאין היחיד קובע ברכה לעצמו, נכון? החזן 19, כמו שאנחנו, והיחיד 18. אבל הבעיה היא שבזמנם השליח ציבור לא היה אומר 19, היה אומר 24. אז אם החזן אומר 24, אז לא מעמדים את החזן מול היחיד, אלא לוקחים שתי יחידים, ליחיד אחד קוראים ציבור, ולאחיד אחד קוראים יחיד. שניהם קיבלו תענית. אחד קיבל תענית יחיד, אחד קיבל תענית ציבור. זה שקיבל תענית ציבור, הוא מוסיף את הברכה הנוספת. אז הראיה שכן אפשר להוסיף. אז במה זה תלוי?
אם יש ראיה שמוסיפים או ראיה הפוכה, זה תלוי. אם יש חזן שלא אומר 24, אז הפשט הפשוט של מעמידים את היחיד מול החזן, ואז כתוב שחזן מוסיף ויחיד לא. אבל אם נגיד שתמיד חזן אומר 24, אז מעמידים את היחיד מול היחיד, ואז הכוונה שיחיד שקיבל תענית ציבור כן קובע ברכה לעצמו. כל זה תלוי האם יש שלושה ראשונות יש 24 או לא. אם בשלושה ראשונות אין 24, אז מעמידים את החזן מול היחיד, ואז רק החזן הוסיף 19 ולא היחיד. אם אנחנו אומרים שבשלושה ראשונות יש 24, כמו שמסקנת הגמרא בשלב זה, אז זה גם, אז היחיד לא עומד מול החזן, כי בחזן יש 24 ולא 19, אלא שני יחידים אחד ליד השני, ויש יחיד שאומר 19, כי הוא קיבל על עצמו תענית ציבור, ראיה שהוא קובע ברכה לעצמו. אלא אומרת הגמרא, באיסור הקומיירי, בתפילו יש לוי מיירי. אז עכשיו הגמרא רוצה לתרץ, שהתנה, שספר את ההבדלים, חוזרת בגמרא, אין ברירה. חייבים להגיד שבשלוש הראשונות אין 24, כי זה ברזל. אם בשלוש הראשונות יש 24, אז הראיה היא שיחיד קובע ברכה לעצמו, ה-19. כי זה אין בין יחיד לציבור, הכוונה בין יחיד שקיבל תענית יחיד ליחיד שקיבל תענית ציבור. וזה שקיבל על היחיד שקיבל תענית ציבור הוא 19, הוא ברכה בפני עצמו. אין ברירה, אומרת הגמרא. חייבים להגיד שבשלוש הראשונות אין 24 ברכות. התנא אמר אין בין שלוש ראשונות לשלוש שניות אלא מלאכה. הוא דיבר על איסורים, הוא לא דיבר אבל על ענייני תפילה. ענייני תפילה יכול להיות הרבה הבדלים. היה כתוב אין בין איסורים, בין האיסורים של שלוש תנות הראשונות לשלוש תנות השניות, אין בין זה לזה אלא. רק שנייה, אנחנו רגע את הבירורים נעשה עוד רגע, כי את הרצף של סוגיה אנחנו חייבים לשמור. אז מה המתירוץ? עוד פעם, המלחמה הגדולה, שלוש תעניות הראשונות זה 24 או רגיל? אומרת הגמרא, זה רגיל, בלי 24. אי כתוב שאין בין שלוש ראשונות לשלוש שניות הבדלים, מה שכתוב שאין הבדלים בכוונה לעניין איסורים, אבל לעניין תפילות יש. והיא בא איתם מתירוץ נוסף באמצעיתיה, נמי לא מצליח ובדלת. אין הבדל בין השלוש ראשונות לשלוש אמצעיות. אבל גם בשלוש אמצעיות מי אמר לך שיש 24? אז המלחמה עכשיו על השלוש אמצעיות. מה המלחמה על השלוש אמצעיות? שואלת הגמרא ואותניה. ולא, אין, ואותניה אין בין שלוש שניות לשבע אחרונות, אלא שבאילו מטרים ונועלים את החנויות. אז משמע שאול לכל דבריהם זה וזה שווים. ושוב, וחיתי מאוחנה מטוני ושיר ואין בין קטוני. אז אומרת הגמרא, אתה רואה ששלוש האמצעיות שוות לשלוש האחרונות. ואי אפשר להגיד שאין בהם חוב דלת. אומרת הגמרא, ותסברה, אתה חושב שאין בין דווקא? אתה חושב שבאמת אין שום הבדל בין שלוש אמצעיות לשבע האחרונות? ואושייר תיבה. הרי באחרונות מוציאים את התיבה לאיכות לרחובה של עיר, עושים תפילה בכיכר המרכזית של העיר, ומוציאים את הארון קוידש. זה מעשה רבתי, זה עושים רק בשבעה האחרונות. בשלוש האמצעיות בטח לא עושים זאת. וזה גמרא מפורשת שהגמרא מוכיחה זאת. אז אתה רואה שבין האמצעיות שלוש האמצעיות לשבע האחרונות יש הבדלים רבים. אז אולי גם ההבדל הזה שבשלוש האמצעיות אין 24. ואז אם אין שלוש אמצעיות אין 24, אז גם בשלוש הראשונות אין 24. ואז עמדנו את החזן כמו בזמננו, החזן אומר 19 והיחיד אומר 18. עונה גמרא, מה שאתה אומר ששיער תיבה, אם שום תיבה עליו שיעור ההוא, כי מי לדצין אקטוני מי לדפרסי לא קטוני. תנא בא להגיד, מה שכולם רואים את ההבדלים זה התנא, אבל את הדברים שבצינה יותר, נועלים את החנויות, מטריעים, זה צינה. שכל רבי עקיבא סגור, שאתה שומע שפרות מכל הבתי כנסת, זה צינה. אבל שמוצאים הספר תר, חובה של עיר, זה בפרסיה. זאת אומרת, זה לא צינה. מול להוציא את התיבה לרחובה של עיר, זה צינה. טוב. אז מה נשאר?
נשאר ששלוש אמצעיות הן כמו שלוש אחרונות. ואז, אז התירוץ הזה, ששלוש אמצעיות אין 24 נמחק. השלוש אמצעיות הן כמו שבע אחרונות. מה נשאר לנו עכשיו לגבי שלוש הראשונות? אפשר להגיד שהשלוש הראשונות לא דומות לשלוש אמצעיות, כי התנא רק ספר הבדלים באיסור. לעניין תפילה יש עוד הבדלים. לעניין תפילה, כמו התירוץ שאמרנו, תנא באיסור הכו מיירי, בתפילות לא מיירי. אז התנא אמר, הראשונות מותרות במלאכה, והשניות אסורות, ואין שום הבדלים נוספים, שום. שום הבדלים הכוונה מחוץ לבית הכנסת. בתוך בית הכנסת יש עוד הבדלים. זה 24 וזה 18. אז זה הדבר היחיד שמציל אותנו בינתיים, אם אנחנו רוצים להגיד שאין יחיד קובע ברכה לעצמו. זה הדבר היחיד שיכול להציל אותנו. אומרת הגמרא, אמר רבא שמסניס נמיד אייקו, שבאמצעיות יש 24, דקטוני. כתוב מה אלה יתרות על הראשונות אלא שבאילו מטריים ונועלים את החלונות, אבל בכל דברים זה וזה שווים. המשנה מוסיפה, לא רק אין בן, המשנה עוד חוזרת ומפרטת מה אלו האחרונות, שבע האחרונות יתרות על השלוש האמצעיות. אבל בכל דברים זה וזה שווים, וחיתי מאוכנה מתונה ושיר, ומה אלו קטוני? שוב שואלת הגמרא ותסבר מה אלו קטוני, דווקא הוא ושיר לתיבה. אמרת הגמרא, אם שום תיבה עליו שיעור, הוא משום דקוחו שיביא לו בידך פרק שכותב במפורש. אז הגמרא אומר, תראה, שהתנא לא כתב את כל ההבדלים. התנא אומר, מה אלו יתירות על ראשונות וספרת רק שתי הבדלים? מה אם בהבדל השלישי שאת התיבה מוציאים? אמרת הגמרא, זה לא טענה. תיבה מוציאים, זה כתוב במפורש. לא באותה משנה, אבל שם כתוב שמוציאים. אז זה אתה תשים לב לבד להבדל. הכלל הוא ככה, תנא לא עוזר לנו ללמוד את המשנה. שכתוב ארבע או שישון עמם, תספור ותראה שזה ארבע. אז בדרך כלל התנא בא להגיד משהו בזה. כי התנא לא בא לספור במקומי. אז אם כתוב פורש שפה מוציאים את התיבה ופה לא כתוב, אני אדע, אני אעלה על זה. אז ממילא אומרת הגמרא, התנא לא היה צריך לכתוב שהצעת התיבה אינה נוהגת. אלא באחרונות, כי זה כתוב מפורש. אם כך אומרת הגמרא, אז ירד כבר הכל, כל ה-24 כתובות במפורש. יוכי, אומרת הגמרא, אשתודוסיס לאוכי, 24, נמה נפשיורו, ודקטוני לו בידוך פרקו. אז יכול להיות ששם כתוב שיש בשבע האחרונות יש 24, בשלוש אמצעיות אין, ממילא אין גם בשלוש ראשונות. התנא לא ספר את זה בתור הבדל. כי התנא לא צריך, ההבדלים שכתובים במפורש, התנא לא ספר, התנא ספר דברים תמונים יותר. אז מה אבא לו? מה נשאר למסקנה? נשארנו שווה שווה, אין לנו אחרא ככה או לא אחרא ככה. אומר רב שמואל, אומר רב שמואל בר ססרטוי, וכן אומר רב ברשי, אומר רב בן גויל לרויפה. ורב אשי אמר משמי דרב ינא ברד רבי ישמעאל בשומע תפילו. אז היה מחלוקת מה ההלכה, והש"ס מכריע והלכתה בשומע תפילו. כך הש"ס מכריע. פוני חדה, עוברות ומניקות מטענות בראשונות. שלוש ברייתות מצאנו. כל ברייתה כתוב אחרת לגבי עוברות ומניקות. פוני חדה, באחד כתוב שעוברות ומניקות מטענות בראשונות ואין מטענות באחרונות. תן יידוך מטענות באחרונות ואין מטענות בראשונות. תן יידוך אין מטענות לא בראשונות ולא באחרונות. קיצור, כתוב בראשונות, כתוב באחרונות וכתוב לא בזה ולא בזה. המעווה שניקות אמצעית בידך ודמיטר צונקול הוא... הם צמות רק את האמצעיות. למה? ראשונות זה עוד לא כל כך חמור. אחרונות זה כבר יותר מדי. שבע תעניות אי אפשר להפיל על עוברות ומניקות. ולא אומרים להם חצי, אז אומרים להם את האמצעיות. כבר יותר חמור. אבל לא כל כך ארוך. אז לא הראשונות ולא האחרונות, רק האמצעיות. אז כשכתוב ראשונות, הכוונה היא את השלוש אמצעיות שהן ראשונות לשבע האחרונות. כשכתוב אחרונות, הכוונה את השלוש האחרונות. כשכתוב לא ראשונות ולא האחרונות, הכוונה את האמצעיות. מה אילו יתרות על הראשונות, אלא שבאילו מטרים ונועלים את החנויות. במה הם מטרים? מה זה נקרא להטריע? שופרות או שאגות?
מטריעים, אומר רשי, ענינו, בכל רם היו צועקים, ענינו, אבינו, ענינו. ענינו, לוקח אברהם, ענינו. ענינו, לוקח צחוק, ענינו, ענינו, הכל כפי שאומרים בסוף הסליחות. יש כאילו מקומות שאת הענינו אומרים מהר, זה כבר בסוף. פיוטים, עושים חזנות, מגיעים לענינו, מתחילים שם לטוס. אוטוסטרדה. התפילה של ענינו מוזכרת בגמור, זה דין דה גמור, הפיוטים יותר מאוחרים. אבל לפי הצד, שהגמרא היה לצד, שמטרים בענינו, אומר רשי, הכוונה היא, אז רשי מציין, שהכוונה היא לענינו, לפיוטים הללו, זה הפיוט המוכר. אז יש כאילו באמת, עדות המזרח שרים את הפיוט הזה, לפני עצמו. לא שאני כל כך בקי, רק כשהחדר שלי בישיבה היה ליד מוסד, שהיו מאירים את הילדים בבוקר, עם קסטות של חזנות. אז אנחנו בחודש אלול היינו מתעוררים. ענינו, מזה אני יודע את זה. והם העירים אותם מוקדם כדי שיקומו בנעימה, בזמרה, שלא יהיה... אז היו שמים להם קלטות, אז באלו, בחודש אלול היו שמים להם פיוטים. אז מה מטריעים? ששרים ענינו או שופרות? רב יהודה אמר שופרות, רבי דברי דרב שמואל בר שילת משמי דרב אמר בענינו. אז כוסל כדאי תחבין הגמרא, או ענינו, או שופרות. כוסל כדאי תחמד אמר בענינו, לא אמר שופרות, מה אמר שופרות, לא אמר בענינו. שואלת הגמרא ואותניה, ודאי ששופרות יש. כי הרי כתוב שאין פוחדים משבע תעניות על הציבור שבהם יותחת התראות, וסימן לדבר יריחו. שבע תעניות האחרונות, מה זה 18 התראות? 18 מתחלק... אנחנו עושים שש ברכות, הרי כל, אמרנו שכל תענית מוסיפים שש ברכות, וכל ברכה עושים שלוש תרועות, תקיעה, תרועה ותקיעה. אז נמצא שכל תענית, בכל תענית יש 18 התראות, שבע תעניות, מוסיפים בכל תענית שש ברכות, בכל ברכה מוסיפים שלוש תרועות, סך הכל, בכל תענית 18 התרעות, וסימן הדבר יריחו, רואים שצריך להריע מיריחו, ויריחו זה היה בשופרות עבר. ותשובתי למאן דאמר בענינו בלבד, אלא אומרת הגמרא בשופרות דכולי עלמא לא פליגי דקורא להתרעה. זה ודאי שצריך להריע בשופרות, כי פליגי בענינו, מר סובר חד סבר, קורא להתרעה, גם ענינו, מר סובר לא קורא להתרעה. אז למאן דאמר שבענינו כל שכם שופרות, מאן דאמר שופרות, אבל בענינו לא, שואלת הגמרא, לא, ותניה. כל שאר כל מיני פורנות המתרגשות, צרות כגון חיכוך, מין שכין שפושט, חגב, זבוב, צירה, יתושין, מה מסוכן, צירה עוקצת את האדם, יתושין נכנסים בעיניו ובחותמו, זאת אומרת לאו דווקא יתושים העוקצים, אלא הוא הדין גם כן, שבאים עליך הרקים, שזה מתחיל להיות מסוכן, רחמנא ליצלן, שצפיפות, ושילוח נחשים והקרבים לא היו מטריעים אלא צועקים. לא היו מטריעים בשבת אלא צועקים. מדי צעקה בפה, אז התראה בשופרות. אומרים לא מטריעים בשופרות אלא צועקים. אז רואים שהתראה, אומרת הגמרא, תנוי, זה מחלוקת תנאים. דתניא, עלילו מטריעים בשבת ועל עיר שיקפו ה... עלילו מטריעים בשבת, העיר שיקפו הגייס או נער, והספינה מטורפת בים, עושים אזעקה כדי לגייס עזרה מבחוץ או להזיק את כל האנשים להציל את המצב. רבי יוסי אמר לעזרה אבל לא לצעוקו. במאי? לא לצעוק הכוונה, לא לתפילה. מהאילה משופרות, שופרות בשבת מישורי, אל אליו בענינו וקורא להתרו, שמע מינה. זאת אומרת, לתפילה אנחנו לא בטוחים שהיא תועיל תפילתנו לצעוק עליהם בשבת. אז רואים שצעקת פה זה נקרא התראה. יש פה את הדיון הידוע, אם מותר לאדם, לנסוע בשבת לצדיק שיתפלל על החולה. מובא באחרונים את הדיון בעניין. חנן המנקה שמרצה כשבור זק ישראל פירבולים תרומיצה שמרצה וצמצית כי הוא יגדיל תורו וידיר.